אנחנו במפגש השני על שיר השירים, כדרכנו אנחנו השנה עם הכתובים, עם פחות או יותר עם 929, אבל לקראת החגים אנחנו לומדים את המגילות של החגים, מרשים לעצמנו קצת גמישות. אני כבר מודיע שעוד שבועיים כנראה, אם לא שבוע הבא, וכנראה שעוד שבועיים אנחנו נעשה סדנת הכנה מעשית לליל הסדר, כמו שאנחנו עושים כל שנה. מומלץ מאוד, תרשמו לעצמכם עוד שבועיים, סדנת הכנה מעשית לליל הסדר, כדי לשדרג את ליל הסדר המשפחתי. ויאללה, בואו נצלול פנימה. אנחנו נתחיל באיזו חזרה קטנה על פרק א' ועל ההקדמות, ומשם נצלול לפרק ב'. נפתח עוד פעם פרק א', שאותו למדנו שבוע שעבר. אנחנו, מה שאני הצעתי, אמרתי, אנחנו לא יודעים מבחינה מדעית, חד משמעית, האם שיר השירים הוא שיר אהבה, או שיר שהוא כולו משל ליחסי אלוהים וכנסת ישראל, אבל אנחנו בעצם זורמים עם הכתוב עצמו, ובודקים את האפשרות של המשל והנמשל, ולדעתי הבדיקה הזאת מאוד פורה. וכפי שאמרתי, כל אהבה עמוקה, כל יחסי אהבה עמוקים, אפשר לראות בהם גם משל ליחסי אדם ואלוהים, כי איפה שיש דינמיקת אהבה, אתה יכול להשליך את דינמיקת האהבה להרבה מאוד מרחבים. אני חושב שגם כפי שהצענו שבוע שעבר, לא מדובר רק על יחסי כנסת ישראל ואלוהים, אלא על יחסי הנשמה עם אלוהים, יחסי אהובים גם כן בעומק שלהם, הרבה מאוד רבדים אפשר, ברגע שמתייחסים לזה כמשל, ואני חושב שהסתכלות על שיר השירים כמשל היא הסתכלות פורה, פורה מאוד, מעבר להוכחות האפשריות לזה שבאמת מדובר במשל, כמו שאמרנו לגבי ריבוי הדימויים של ארץ ישראל ומקומות בארץ ישראל לקלה. זהו, זה ככה בקצרה הדבר הכי חשוב מבחינת ההקדמה. ואני מזכיר לכם ככה קצת את מה שדיברנו בפרק א'. דבר ראשון, פגשנו את הדמות של האהובה, של הגיבורה של הסיפור, שהיא נותרת כרמים, כלומר היא שומרת על כרמים, כנראה שהיא יתומה מאב, ואימה התחתנה מחדש, ויש לה בני האם, אחים חורגים, שהם כמו בתפקיד האחיות החורגות של סינדרלה, שמפריעים לה, הם שמים אותה לשמור על הכרמים שלהם, והיא לא שומרת על הכרמים שלה, ויש לה אהוב שהוא כנראה שלמה המלך, כלומר המלך בירושלים, והיא מחפשת אותו, אגידה לי שאבא נפשי, אחת תראה, אחת תרבית בצהריים, למה שאני אחפש אותך, שאני אסתובב מחוסה, כמו זונה, בקרב הדרים שלך, הדרים שלך, כן? והוא שולח אותה להמשיך לחפש, אוקיי? זה היה פחות או יותר. זה העלילה של פרק א', ואנחנו דיברנו על כמה מתחים מרכזיים במגילה, או יסודות במגילה שכבר מכירים פרק א', ואנחנו נמשיך לעקוב אחריהם אחר כך. דבר ראשון, דיברנו, וזה אולי המתח היסודי ביותר של המגילה, דיברנו על על הפער בין האהובה לבין האהוב. היא כפרית, פשוטה, נותרת כרמים, אוהבת טבע, כן? והוא מלך עם כל ה... עם המון, עם פמליות גדולות, עם ארמון מפואר, עם... והדבר הזה גם יוצר קטרוג מבחוץ, כלומר, גם אנשים מבחוץ מסתכלים על זה ואומרים, מה פתאום דווקא הקלה הזאת, מה פתאום שהוא ילך אליה שם ככה לכפר, וגם, וזה היותר משמעותי, יש גם פער מהותי, כלומר, יש פער מהותי בשפות של שניהם, היא מדברת בשפת הטבע, מחפשת את האינטימיות של הטבע, את הטבעיות, את הפשטות, והוא רוצה לקחת אותה לארמון, ושם יש הרבה מאוד עלמות וגיבורים ו... יש את שהצנוע הזה יעבור. ובארמון יש עלמות וגיבורים וקישוטים וזהבים וכסף וכולי וכולי, ולה זה כבד הדבר הזה, כן? אנחנו רואים כבר בפרק א', איך שהיא מדברת על, אם מדברת שפת הרועים, על יין, על... על על שמן, כאילו הדברים יותר טבעיים, והוא מכניס סוסים,
זהב וכסף וכל הדברים האלה. שזה כמובן, אם אנחנו לוקחים את זה למשל, זה כמובן זה מדבר על המשל של יחסי אדם ואלוהים, או עם ואלוהים, שהאדם מונח בתוך העולם הארצי, בתוך עולם החומר, בתוך עולם הטבעיות, כן? ועולם האלוהי, עולם נשגב ומלא הוד והדר, ואיך בכלל מחברים לשני העולמות האלה. אשר חלק מההפתעה של שיר השירים, היא שהקשיים והמאמצי ההתקרבות הם דו צדדיים. מי שהיה איתנו בלימוד הושע זוכר את זה גם. כלומר, זה לא רק התנועה של האישה הטבעית והחומרית אל הנשגב, אל זה, אלא גם תנועה הפוכה. כלומר, יש מקום לייחוד של האישה, דווקא בחיבור שלה ולטבע, דווקא בפשטות, שהמלך מחפש אותה דווקא במקום הזה, ואיפשהו הם אמורים להגיע לעמק השווה בין שתי הצדדים האלה. שאלה אם יש הקלטה שהשיעור הראשון אמורה להיות, אני לא יודע אם כבר עלתה ליוטיוב. אוקיי, ועכשיו כמה נקודת עומק שקצת נגענו בה. דיברנו על הרצון שלה באינטימיות. אני רוצה אותך לבד, אותך ממש, לא יותר מסביב. אין לי כוח לחיפושי וחברים שלך, כן? והוא אומר לה שזה לא כל כך פשוט, כלומר צריך להסתובב, צריך לחפש, צריך כל מיני אמצעים. ובעצם הדבר הזה פתחנו פתח בעצם לאחד המתחים המרכזיים של המגילה, שהיא בעצם, יש לה פן שהיא מבקשת אותו, היא מבקשת אינטימיות. והבקשה שלה, כפי שהצענו, של האהובה, שהיא רוצה אותו ממש, כלומר, בלי כל הכיסויים, בלי כל ההגדרות, בלי כל הגינונים, כן? הבאנו את הסיפור היפה, רבי שמעון בר יוחאי, מהמדרש, שזוכר. אבל בעצם היא צריכה להתמודד, היא צריכה להתמודד גם עם העיכובים והקשיים שבדרך. שנייה עוד פעם. ודיברנו בעצם גם על נושא שבעצם כבר מההתחלה, אל תראו לי שאני לא נתרתי. בעצם היא אומרת, אני שומרת על הרבה כרמים, כלומר כאחים, שמים אותי לשמור על הכרמים, ואני לא שומרת את הכרם שלי. שבמשל, למשל זה בעצם, זה גם הכרם שלי שאני ירשתי והוא שייך לי, אבל זה בעצם גם הנשמה שלי, וזה גם הגוף שלי, וזה גם האהבה שלי. אני עסוקה בהרבה מאוד מסביב, בהרבה מאוד שמירות ומטלות ששמו עליי, אבל לא מגיע לדבר החשוב באמת, שזה הנשמה שלי והאהבה שלי. ושאלנו את השאלה שתלווה אותנו גם בהמשך, האם מדובר בתירוצים או במציאות? והתשובה, כמו בחיים, היא גם וגם. כלומר, האם הסיבה שאנחנו לא מגיעים להתעסק בנשמה שלנו היא בגלל שיש לנו המון, המון טרדות, יש לנו המון משימות, זה המון דברים לדאוג להם, או בגלל שאנחנו נמנעים מזה, כלומר, יש זה תירוצים, ובעצם אנחנו לא מספיק נותנים תשומת לב לנשמה, לאהבה. וכנראה שזה גם כך אצל האהובה, כלומר, שמצד אחד יש פה משהו אמיתי, שבאמת יש לה המון המון מניעות וקשיים מבחוץ ומבפנים. מצד שני, אולי יש פה איזה תירוץ, כלומר, יש פה איזה פחד, יש פה איזה חשש, שהוא זה שגורם לה להתעסק יותר בקרבים של האחים מאשר בקרם שלה. אני רוצה היום להתחיל, נראה לי שהזכרנו את זה בקצרה, אבל לא העמקנו בזה עוד, היום רק עם הפסוק הזה, ומשל נעבור לפרק ב'. לפי הרבה מאוד פרשנים, וגם המדרש המקורי, פסוק הזה, עד שהמלך במסיבו נרדי נתן לריחו, הוא המשבר הראשון המהותי ביחסים בין הדוד ובין הרעיה. חז"ל אומרים שפה מדובר על חטא העגל. נכון? ומה הפשט? הפשט אומר בעצם, היא נמצאת כבר מוכנה כולה לאהבה,
מתבשמת, מתקשטת וכו' וכו', והמלך נמצא במסיבה. מה זה במסיבה? נמצא עם השרים, כן, כמו שאנחנו עושים הסבה בליל הסדר, ככה היו עושים ישיבות של השרים, של המכובדים, היו עושים את זה בהסבה, והיא בעצם מרגישה, כולה מוכנה, מוכנה, אבל הוא עסוק בענייני המלכות, בענייני ההסבות והבשתים וכל הדברים האלה. ובעצם דיברנו על זה על חטא העגל בהקשר הזה? מישהו, תזכירו לי. דיברנו על זה? תזכירו לי? לא, יפה מאוד. אז למה הקריאה הזאת של חטא העגל פה? עכשיו, יש פה משהו נפלא, כי אני חושב שבאיזשהו אופן, יש פה איזו מידה מסוימת של הטלת אחריות, אולי אפשר להגיד אפילו, על חטא העגל, על אלוהים ומשה, אוקיי? אם אתם מכירים את השיר של אהוד בנה, עגל הזהב, כן, אז הוא אומר שם, כן, אנחנו כאן בלב מדבר צמאים למים חיים, ואתה שם בראש ההר מעל העננים, כן? כביכול, העם רוצה קשר, רוצה אהבה, רוצה חיבור, רוצה משהו להחזיק, משהו להרגיש ביד, כן? להרגיש שמחוברים, כן? ומשה ואלוהים נמצאים שם בראש ההר, והעם קשה לו מאוד לחיות בתוך ההפשטה הזאת, בתוך הנשגבות הזאת, כן? הוא מחפש משהו מוחשי, ואני חושב שהקריאה פה בעצם של חז"ל אומרת, חטא העגל לא היה מיעוף, לא היה סטייה למקום אחר, כן? הוא נבע דווקא מהתפוצצות של האהבה. כלומר, מרוב שהם הרגישו בממד הר סיני איזו תשוקה גדולה למשהו אלוהי, למשהו משהו לאהבה וכו' וכו', והם לא קיבלו את זה בצורה מאוד מוחשית ונגישה, הם בעצם בהתחלה התקשטו והתייפו ולבשו פסמים, אבל באיזשהו שלב, כשהם לא יכלו להמתין יותר ולא ידעו להתאים את עצמם למופשטות ולסגב של מעמד הר סיני, הבוסים עצמו הבאיש, אוקיי? זאת אומרת, אותו אהבה ואותו רצון וכו' וכו', הפך לרצון פטישיסטי כזה, ומשהו להחזיק ומשהו ללכת אחריו, שזה היה עגל הזהב. אני חושב שלכן, המדרש הזה, כמי שלא מבין את הפשט, זאת אומרת, זה שבעצם הוא שם במסיבה של השרים, והיא כאילו כולה מחכה לו לאינטימיות, לא מבין כאילו מאיפה המדרש הביא את הרעיון שזה חטא העגל, אני חושב שאחרי שמבינים את הפשט, זה כל כך ככה מחדד ומאיר הנקודה הזאת לגבי חטא העגל. שכמובן, זה בין השאר תוצאה של הפער העצום שדיברנו עליו בין שפת הדוד, בין שפת הראייה, שפת המלך לבין שפת הטבע והכפר. פסוק י' ז', אני רק אומר משהו שאחד, חלק מפרשים את זה ככה, אני אגיד פירוש אחד שהוא מוצא חן בעיניי, שבעצם היא מייחלת כבר יאללה, בואו נתחתן, מה שנקרא, כן? קורות בתנו ארזים, ריתנו ברותים, ברושים, כלומר, יאללה. בית מעצים, כלומר, כפי שאני אוהבת, בית מהטבע, בלי כסף וזהב, בית מעצים, בואו נעשה לנו, בואו נחיה ביחד, בוא אליי, חזוב אותך מכל הגינונים, מכל המסביב, והוא, כמו שאמרנו בקטע הקודם, בפרק א' הוא זה שאומר לה, צריך לחכות, יש עוד תהליך לעבור, וצריכה ללמוד להסתדר גם עם הצד המלכותי שבי, וכו', ואנחנו עכשיו נגיע לפרק ב' ואנחנו נראה שפרק ב' הוא הפוך לחלוטין. לא לחלוטין, אבל נראה שבפרק ב' הוא דווקא המחזר, והיא הנמנעת. שאלות והערות עד פה, אפשר בצ'אט או לפתוח את המיקרופונים. שרוצה? יש לי שאלה ברשותך, כן. אפשר לשאול? מישהי או מישהו שואל, זה הפשט, פרשנות משונה מאוד. הפשט לא רומז אפילו על חטא העגל. אי אפשר להתעלם. אני אמרתי, לא אמרתי את הפשט. אמרתי שאחרי שמבינים את הפשט, מבינים את הדרשה, אוקיי? זה לא הכוונה שזה הפשט. הכוונה שהדרשה מבוססת על הפער העמוק הזה. כלומר, זה שהיא מחכה לו, והוא נמצא שם במסיבה שם עם מלאכים והנשגב והמלכות וכל הדברים האלה, והיא כאילו מהתפוצצות של אהבה מבין שריך. זה לא הכוונה שזה הפשט, כן? הכוונה שזה, אחרי שאתה מבין את הפשט, אתה מבין את הדרש. אוקיי.
כן, לא, אני רק רציתי להגיד שאנחנו קצת נראה לי מפספסים את היופי של... אני רציתי להגיד שנראה לי אנחנו מפספסים את היופי של מטאפורות ודימויים. אתה שומע אותי? כן, כן, עכשיו אני שומע. אמרתי, נראה לי שאנחנו קצת מפספסים את היופי של מטאפורות ודימויים, שכל מטאפורה ודימוי בכל זאת משקפים דבר שהוא ריאלי במציאות. וכשמיד קופצים לפרשנות המאוד מוזרה של חז"ל, שברור, היו צריכים להכניס את המגילה לקאנון, אז זה נוח מאוד לפרש את זה ככה, נראה לי שהשלב המקדים שכדאי לברר זה עוד קודם כל את, את שירת האהבה הזאת. כי מיד כשקופצים לחז"ל, נדמה לי ככה, לפחות אני מרגיש איזשהו פספוס של היופי הפשוט של השירה הזאת. המחלוקת הזאת נגענו בה באמת בתחילת המפגש הקודם, אני חושב שפה עמקנו בפשט, ניסינו להסביר קודם את הפשט, ואחרי זה להבין מאיפה חז"ל דרשו את הדרשה שלהם, ואני חושב שיש, שיש חשיבות לשניהם. אוקיי, לא, יש, יש חשיבות. אנחנו לא מדלגים על הפשט, בכל מקרה. לא, לא, אני יודע, ואתה עושה את זה נהדר ובצורה מאוד מעניינת. אני רק אומר שדווקא התעמקות בפשט, עוד לפני שקופצים לחז"ל, גם תלמד אותנו שאולי גם פרק ב' למשל, הוא לא חלק רציף של השירה הזאת, כי יש פה כנראה איזו אנתולוגיה של הרבה שירות שנכנסו לספר אחד, ואז יותר מעניין להסתכל על זה בצורה הזאת. אוקיי, טוב, זה גם דיברנו על אפשרות, האם מדובר פה על איזושהי עלילה ויש איזשהו המשך, או מדובר בשירים שונים, אנחנו כן הולכים בכיוון שיש פה איזושהי עלילה, זה לא כתוב כמו עלילה כמו סיפור, אבל כן יש פה איזה רצף ויש פה איזה סיפור בין השירים. יש על זה מחלוקת, אבל אני חושב שהקריאה של העלילה היא יותר פורה ויותר מעניינת. אם תרצה אחרי זה לעשות שיעור או לכתוב לנו על אפשרות לקרוא את זה יותר כאוסף שירים שאין קשר ביניהם, אתה מוזמן בשמחה. לא, לא, יש קשר, יש קשר, אבל, אבל כל שיר גם עומד בפני עצמו, זאת אומרת, זה אני חושב לפחות שהיצירה היא לא יצירה חד פעמית שיר השירים, היא אסופה של כמה שהתחברו לאחד. זה די פשוט, כן, כלומר, זה לא ממש, זה לא בנוי כמו סיפור, זה באמת בנוי כאוסף של שירים, אנחנו גם נדבר על זה, אבל כן יש איזשהו קו, כן, כן, קו עלילתי זה ברור, ועל רקע הנופים של ארץ ישראל זה בטוח איזשהו מוטיב שמחבר גם, כן. עכשיו אנחנו נקרא את פרק ב'. מורי. רגע, כן. לסדר היום, אני מבקשת, רק מבקשת, שמי שמדבר לפחות יפתח את החלון, שנראה מי ומה מדבר. נשתדל, כן, ברור שאם אפשרי, בוודאי, עדיף שמי שידבר יפתח את הדבר. אבל כל אחד עם האילוצים שלו. אני חבצת השרון, שושנת העמקים. כשושנה בין החוכים, כן רעייתי בין הבנות, כתפוח בעצי היער, כן דודי בין הבנים, בצילו חימדתי וישבתי, ופריו מתוק לחיקי. הביאני אל בית היין ודגלו עליי אהבה. סמכוני בעשישות, רפתוני בתפוחים, כי חולת אהבה אני. שמאלו תחת לראשי, וימינו תחבקני. השבעתי אתכם בנות ירושלים בצבאות או בעילות השדה, אם תאירו ומתעוררו את האהבה עד שתחפץ. אוקיי. אני קודם כל מסמן את הפסוק הזה, כי לפי הרבה מאוד פרשנים בצדק, הוא חוזר 4 פעמים במגילה, והוא בעצם הפזמון של המגילה. אוקיי, עם קצת שינויים, אנחנו נראה את זה בהמשך. הוא סימן מאוד ברור כדי להבחין מן השירים, שאייפון הזכיר פה קודם, כן? אתה מוזמן להזדהות בשמחה בצ'אט. אז הפזמון הזה הוא פזמון חוזר. עכשיו בואו שנייה ננסה להבין את הפזמון הזה. בסדר? מה זה השבעתי אתכם, בנות ירושלים, בצבאות או בעלות השדה, אם תאירו והתעוררו את האהבה עד שתחפץ? ולמה זה דווקא הפזמון של המגילה? אז אני חושב שאנחנו נראה את זה עוד בהמשך. בעצם המגילה, השאלה אולי המרכזית שלה היא שאלת הטיימינג, מה שנקרא. Okay. מתי העיתוי הנכון? ואולי נתחיל דווקא מהמדרש, אבל דווקא בגלל זה כדי לחזור לפשט. Okay. הפסוק הזה, כלומר, הפזמון החוזר הזה, שימש לאחד הדרשות החרדיות הידועות ביותר נגד הציונות. ומי שמכיר, שמע על 4 שבועות, בואו נקרא את זה רגע, בסדר? דרשת 4 השבועות.
רבי חל בר אומר, ארבע שבועות יש כאן שהשפיע על ישראל, שלא ימרדו על המלכויות, ושלא ידחקו על הקץ, ושלא יגלו מסתרים שלהם לאומות העולם, ושלא יעלו חומה מן הגולה. אם כן, למה המלך המשיח בא? לקבץ גלויותיהם של ישראל. נעצור, יש פה כל מיני דוגמאות, ונעצור פה. בעצם המדרש אומר שעליו זה ממש, יש תיאולוגיה חרדית גדולה ושלמה על ה, על ה, על המדרש הזה, שאומרת בעצם המדרש הזה, אל תאירו ותוררו, ואל תוררו את האהבה עד שתחפץ, זה בעצם סימן שאומר, צריך להיזהר מאוד מלהאיץ את הגאולה, לקרב את הגאולה, כלומר אנחנו צריכים לחכות, לחכות שהמשיח יבוא, והוא יפתור אותנו כאילו מהשבועות האלה. לא למרוד יותר מדי באום מלכויות, לא לדחוק את הקץ, כן? שימו לב, גם מסתרים שלהם לאומות העולם, מה זה לגלות מסתרים שלהם לאומות העולם? זה כאילו אמירה, בואו נשאר באינטימיות שלנו, יש לנו פה איזו אינטימיות של, של יחסים בסתר, בבית המדרש, של, של האהובה והאהוב וכו' וכו'. לא נתחיל עכשיו לעשות כל מיני שואו-אוף ופרסומים וכל מיני כאב, ולהיות נוכחים יותר מדי בעולם, כי בעצם זה ישבש את האינטימיות, אוקיי? ושלא יעלו חומה מלגרה, שלא נעלה בבת אחת, אוקיי, זה אותו רעיון של באיזשהו מן דחיקת הקץ. עכשיו, האם הדבר הזה הוא, בוא נגיד בקצרה, נכון או לא נכון? אוקיי. אנחנו כאילו ככה מאינטואיציה ציונית פשוטה, אנחנו ישר אומרים, וואה, מה פתאום, כאילו מה, יש לנו הזדמנות לגאולה, להקים את ישראל וכו' וכו', מה פתאום עכשיו נשאר בגאולה? אז קודם כל, חלק מזה חוכמה בדיעבד, מה שנקרא, כלומר, אנחנו יודעים את זה היום, אבל אז באותה תקופה שהתחילו לדבר, זה היה מאוד לא פשוט. אבל אם שנייה, אנחנו גם נסתכל שנייה לעומק של הדברים, יש פה באמת שאלה מאוד קשה, מתי העיתוי הנכון, נכון? כי ייתכן מאוד, וזה בעצם גם מה שקרה בלא מעט עליות, וגם עם שבתאי צבי, וגם עם עליית תלמידי הגר"א באיזשהו אופן, כן? אנשים אומרים, הנה הגאולה מגיעה, והגיע הזמן, וכולי וכולי, ומשהו פשוט לא היה נכון. כלומר, ואיך אתה יודע, אני חושב שהשאלה העמוקה פה, אם מתי תחפץ. כלומר, מתי מגיע הרגע, אותו הרגע, שבו באמת אפשר להגיד, הנה, עכשיו תחפץ, עכשיו האהבה יש לה מקום. כן? ובעצם השאלה הזאת היא גם שאלה לגבי עם ישראל. כלומר, מתי מגיע הרגע, כן, שבו אפשר, שצריך לקפוץ המים ולעשות את המעשה ולהתקרב. אז בעצם השאלה הזאת היא שאלה לחיינו, כן? לדחוף מילות אהבה או אינטימיות או, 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 או איזשהו חיבוק גדול, כן? כשזה לא מתבקש, כשאין את התנאים הנכונים, זה יכול להיות הדבר הכי גרוע בעולם, כן? משהו שהוא מביך ושהוא יכול לפגוע, כן? ניקח את זה עד רמה שיכול להיות של, של הטרדות מיניות, כן? פתאום מישהו מרגיש אהבה מאוד גדולה למישהי, כן? ופתאום לא, אבל לא חיכה מספיק, ולא בירר איתה, ולא חיזר, ולא זה, פתאום, יא, חיבוק, כן? לא, יש איזשהו חפץ של אהבה, יש איזשהו התעוררות, צריך להגיד, הנה, עכשיו זה רגע שמתאים לחיבוק, לאינטימיות וכו' וכו', כן? אז המתח הזה הוא מתח מאוד מרכזי בחיים של כולנו. אותו דבר שברגע אחד יכול להיות הדבר הכי מופלא בעולם, ברגע אחר יהיה פשוט לא מתאים, כן? ומול כל המניעות שאנחנו עסקנו בחלקם, וחלק נעסוק עוד בהמשך, של הדוד והראיה, הראיה בעצם מבקשת, אני ממש חוששת, כמו שראינו בחטא העגל, כן? אני חוששת שאתם תעוררו את האהבה לא בעת הנכונה, ואז יהרוס את הכל, אוקיי? יש לנו פה עוד משחק של חיזור, יש לנו עוד פה משחק של געגועים. אם פתאום עכשיו זה יקרה, וזה לא יקרה בעיתוי הנכון, אוי ווי, כן, וראינו מה קרה עם השבתאות, ועם כל מיני משחריות שקר, וכו' וכו'. וכשנגיע לפרק ד', לדעתי, אם אני זוכר נכון, כל הסצנה של הכל דודי דופק, אנחנו נציע ששם זה תחפץ. כלומר, שם הגיע הרגע באמת, שהגיע הרגע הנכון, ומה קורה שם אנחנו כבר נגיע, בסדר? אבל אני רוצה שככה נתן תשומת לב לנקודה שזה, באיזשהו אופן, אולי לא סתם הפזמון של המגילה, כי ברור ששניהם רוצים את האהבה, אבל השאלה מתי מוכנים, ואיך מוכנים, ומתי מגיע הרגע הנכון. Okay.
נגיד את זה רק קטנה לגבי פרק, לגבי החלק הזה שסימנתי עכשיו, לפי הקריאה שבאמת הדבר הזה הוא פזמון שחותם את השיר הראשון, מה שהדגשנו בשחור, למעשה מדובר באיזשהו התקרבות מחודשת וחיזור מחודש אחרי הפספוס של נרדין, עד שמח במסיבון, נרדין נתן ריחו, שיש פה איזשהו דווקא התקרבות מחודשת וחיזור מחודש, אבל עדיין, כמו שהפזמון מסיים, זה עדיין לא מגיע לידי מיצוי, אוקיי? נעזוב שנייה את הסיפור הגדול כדי להעיר אולי שתי הערות על פסוקים ספציפיים, כל פסוק פה אפשר להעמיק בו, אבל קודם כל נדבר על סמכונים והשישות, רבדונים בתפוחים, יכולת אהבה אני, אוקיי? זה, לא יודעים בדיוק מה זה השישות, זה אולי זה עוגה מתפוחים או משהו כזה, או סוג של פירות, בעצם מה היא אומרת כנראה לאלמות או למשרתות, או לא יודע משהו כזה, היא אומרת, אני כל כך חולת אהבה שאני צריכה שיתמחו אותי, כלומר שירפדו אותי בתפוחים, כאילו שיעשו לזה, שירגיעו אותי קצת, שיתנו לי איזה נחת כזאת של משהו, קצת איזה, טיפה להכיל את המתח של האהבה. אני אשמח שתכתבו לי בצ'אט, אוקיי? זה משהו שאני, כשאני עושה פיזית, אני עושה ואני שואל ומבקש מאנשים לשתף, מה אתם עושים במצבים כאלה? כלומר, מה השישות שלכם? כלומר, שפתאום יש לכם התעוררות מאוד גדולה, ופתאום איזו התלהבות גדולה, ואתם, אין לכם לאיפה להוליך אותה, כן? אין לכם, זה, מה פתאום תומך אתכם, כן? אצל חלק מהאנשים זה יכול להיות פתאום איזו שמיעת מוזיקה טובה, לפעמים זה יכול להיות איזה לימוד, שפתאום אתה מרגיש שהוא גם מצד אחד משאיר את האהבה בוערת, כאילו הוא לא, זה לא בריחה, כלומר, הרבה אנשים הולכים לאסקפיזם, פתאום, לא יודע, הולכים לאיזה מסיבה, מבלים את הראש, כן? איך אתה מצד אחד שומר על רגש האהבה וההמתנה והגעגועים, ומצד שני לא מאבד את עצמך ולא יוצא מגדרך, בגלל שאתה לא יכול להכיל אותו. בעצם אפשר להגיד שהרבה מאוד דברים שאנחנו עושים במשך חיים, אם זה מוזיקה, ואם זה לימוד, ואם זה עיסוק ברוח בכל מיני צורות, הוא כמו השישות האלה שסומכות אותנו בתוך הגעגועים הבוערים האלה, איך עדיין להרגיש שאנחנו יכולים לשמור על האהבה בלי להביא אותה לידי ביטוי קיצוני. מי שרוצה יכתוב לי, יכול לכתוב לי בצ'אט איפה זה בחיים שלו. נקודה שנייה, שמאלות תחת לראשי וימינות תחבקני, אני רוצה לראות פה שוב פעם את הדרשות של חז"ל, ושוב פעם להבין מה הקשר בין הפשט לבין הדרש. שמאלות תחת לראשי, אלה לוחות ראשונים, ימינות תחבקני, אלה לוחות שניים. ואחרי, שמאלות תחת לראשי, זו ציצית. ימינות תחבקני, אלו תפילין. ואחר, שמאלות תחת לראשי, זו קריאת שמה. ימינות תחבקני, זו תפילה. דבר אחר, שמאלות תחת לראשי, זו סוכה, ימינות תחבקני, אופס, קדחתי את זה, כן? אופ, רגע. זה ענן שכינה לעתיד לבוא. נעצור פה, בוא נראה אם מישהו הבין, לפחות בוא נגיד לגבי, נגיד להתחיל משני אלה, אוקיי? לצורך העניין לא נעריך עוד הרבה. מי הבין איך המדרש הבין את הפשט ומה הקשר בין הפשט לדרש? שוב, גם מי שרוצה ללמוד את הפשט, אני חושב שהמדרש הרבה פעמים עוזר לנו להבין את הפשט. אוקיי? מי שרוצה לדעת, מה הכוונה, נגיד, ציצית ותפילין, או קריאת שמה ותפילה? איך זה קשור לשמאלות תחת לראשי וימינות תחבקני? מישהו הבין? זה עיטוף, סוג של עיטוף. כאילו, אנחנו עטופים במצוות. יפה מאוד. אז למה השמאל זה הציצית והימין זה התפילין? למה השמאל זה הקריאת שמה והימין זה התפילה? מבין? אז אני אספר לכם, כשהייתי צעיר היה כזה מערכון של נאור ציון, מי שמכיר, כן? שהוא היה הולך כאילו עם בחורה שלו כל הזמן ככה, כן? עם המפתחות, שכאילו, זה אני חושב שמאלות תחת לראשי. כלומר, שמאלות תחת לראשי זה
אני מחזיק אותה מאחורי הראש, כן, אני הולך איתה ככה, כן, שם זה היה כאילו קצת אלים, כן, שהוא כאילו מסובב אותה ככה עם המפתחות, מי שמכיר, כן, זה, הוא כאילו משחק איתה בזמן שהוא עם היד מאחורי הראש, כן, אבל בפשטות הכוונה זה משהו, זה, שהשמאל מתחת לראש, זה אקט של ליווי, של, של, של שייכות, של הליכה ביחד, כן, הימין מחבקת זה כבר הרגע של האינטימיות והמפגש, ולכן בעצם חז"ל דורשים פה, אומרים, יש מצוות כמו ציצית שהולכות איתנו כל הזמן, כן? שוב, לא משנה עכשיו מקיימים או לא מקיימים, אני רוצה להסביר את עקרון, יש אהבה שהיא של היציבות, של הדרך, של השייכות התמידית, כן? כמו שהגבר או האישה, לצורך העניין, עוטפים את, עם השמאל, כן? וזה מה שאפשר ללכת איתו ביחד, שאפשר ללוות. ויש את הרגעים של האינטימיות והמפגש, שזה החיבוק עם הימין, שזה כבר כל הגוף כנגד כל הגוף, והימין מצטרפת, וזה התפילה, וזה התפילים שבהם יש כבר חיבור אינטימי ממשי, מעבר ל... אולי אפשר לומר שהתפילין, יש גם לריבונו של עולם, יש גם תפילין, שכתוב שם מי כמוך כישראל, וכיוכל כמו שאנחנו עושים חטיבה אחת את הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא עושה אותנו חטיבה אחת בעולם הזה, אז זה גם סוג של חיבור. מאוד, תזכור את הדרשה הזאת, שנגיע לסימני, לפסוק שחלקם רואים אותם, רואים אותו כשיא המגילה, סימני כחותם על ליבך, כחותם על זרועך. כחותם על זרועך. כן. זה לפי, זה ממש מתחבר למה שאתה אומר, שואלים, כאילו, האם זה באמת מדובר על משהו דומה לתפילין, זה מאוד מזכיר את התפילין בשפה שלו. ובהרבה הזמנות לחתונה זה מופיע פסוק הזה. אז באופן מפתיע זה דווקא היא מבקשת שהוא ישים אותה על זרועו ועל מוחו, כן? אז דווקא מפתיע לכאורה, וזה שם מתחבר לדרשה שלך, אבל נחכה עם זה. אז זה היה שתי הערות לשני פסוקים. עכשיו נחזור לסיפור הגדול. עכשיו בעצם מתחיל השיר השני לפי רוב דעות. כל דודי הנה זה בא, מדלג על ההרים, מקפץ על הגבעות. דומה דודי לצפי או לאופר האיילים, הנה זה עומד אחר כותלנו, משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. שנייה, אני אעשה את השתקה פה. ענה דודי ואמר לי, קומי לך רעייתי יפתי, ולכי לך. כי הנה הסתיו עבר, הגשם חלף על האפלו. הניצנים נראו בארץ, עת הזמיר הגיע, וכל התור נשמע בארצנו. התאנה חנתה פגיה, וגפנים סמדר נתנו ריח, קומי לך רעייתי יפתי, ולכי לך. יונתי בחגבי הסלע בסתר המדרגה, הריני את מראייך, השמיני את קולך, כי קולך ערב ומרך נאווה. החזו לנו שואלים, שואלים קטנים, מחבלים כרמים, וחרמנו סמדר. דודי לי ואני לו הרועה בשושנים. עד שיפוח היום ונסו הצללים, דמה לך דודי לצבי או לאופר איילים על הרי וטר. אז קודם כל בואו נבין את הפשט. אני שוב פעם אומר, אני בוחר קריאת פשט שנראית לי הכי מתבקשת, כי אם נתחיל להיכנס לכל האפשרויות לפשט, אנחנו לא נגמור עם זה, בסדר? אבל נדבר קודם בקריאת הפשט. נטו, אז אני בוחר אפשרות אחת. אז אחרי שהיא בעצם ביקשה אותו, והוא אמר לה, עוד תחפשי וכו' וכו', עכשיו הוא בא אליה, בסדר? הוא בא אליה, וכנראה שהוא לא יכול לגמרי להתגלות באופן נורא נורא, לגמרי חד, כן? אז הוא מתחיל לקפץ ולהסתובב שם. אני ממש מדבר את זה כמו ריקוד הודי, מי שקרא את הפוסט שלי בפייסבוק, כן? כמו ריקודים הודים, הרבה באמת אומרים שהשירים האלה היו השירים, ששרו כשהיו מחוללים בקרמים, נכון? יש לנו את ט"ו באב ואת פסטיבל הקרמים, אז השירים האלה זה שירים שהיו עושים בפסטיבל הקרמים, שהבנות היו מחוללות, והגברים היו מסתכלים, כמו שיר הודי כזה, כן, מאחורי העצים, עושים, אין תקדה נא, אין תקדה נא, כן, זה ממש כן, הסגנון הזה, אז הוא כזה, הוא מגשש, יש פה איזה אק של חיזור כזה, הוא מסתכל, הוא מציץ מן החלונות, הוא מדלג על הערים מסביב, כן, ואיזשהו שלב הוא מתגלה עליה ואומר לה, קומי לך רעייתי יפתי ולכי לך.
אוקיי. עכשיו פה זה פערי שפת העברית, כן, אנחנו רואים, אבל הפשט לכי לך, זה לא הכוונה לכי, לכי, כמו שאנחנו רואים היום, כנראה הפשט בואי נלך ביחד, כן, כמו שגם רואים לך דודי לקראת קלה, כן, ללכת פה זה לא מובן של כנראה לכי מפה, אלא בואי, לכי, בואי נלך ביחד, כלומר, לכי לך אליי, כן, לכי אליי. הוא אומר לו, הנה הגיע הזמן, אוקיי, ועכשיו מצידו הוא אומר, הנה הזמן הגיע, איך אני יודע שהזמן הגיע, שעכשיו את אכפץ? כי הנה הסתיו עבר, גשם חלב הלך לו, הניצנים נראו בארץ, את הזמיר הגיע, כל התור נשמע בארצנו, הנה, וואו, הנה הגיע האביב, אוקיי, אנחנו מזכיר לכם שיר השירים, פסח, נכון? האביב, זה סימן שהזמן האהבה הבשיל, שאפשר ללכת כבר, כן? התאנה חנתה פגיה, כלומר, כאילו, הפירות, כאילו, יש איזה הפגים מתחילים להופיע, הניצנים נראו, הגפנים סמדה, נתנו ריח. זהו, קומי לך, ראיתי יפתי, הולכי לך, הגיע הזמן. יש לי רעה, אם אפשר? כן. לכי לך, מתכתב עם לך לך של אברהם. יפה. וזה בעצם אומר, זה הזמן. יפה מאוד, יפה מאוד, יפה מאוד. התכתבות עם לך לך, נכון. רק זה הערקת עליי, שפעם למדתי איזה קורס במוזיקה, בקצב, מישהו שהוא איש פרקשניסט, איש קצב, אז הוא טען, לא יודע אם זה נכון, שכל התור הוא ייחודי בכל הטבע, במיוחד בקולות של החיות, במקצב שלו. זאת אומרת, כל התור יש לו מקצב חוזר מאוד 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 מדויק, שלא מצוי כמעט בשום דבר בטבע. סליחה, בעולם החי. זה טו-טו, פו-פו-פו-פו, כן? הוא אומר שאם מתרגמים את זה לשפת המוזיקה, זה קצב חמש. קצב חמש, קצב לא כל כך נפוץ, הוא נמצא בשירים של אהוד ביינאי, מי שמכיר, כן? ידי דה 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 דה. זה קצב החמש, והוא טען שכל התור הוא חיה שממש יוצרת את הקצב הזה, זה דבר מאוד נדיר. אז הוא אומר שזה אולי הסיבה שיחסו כל כך הרבה חשיבות לכל התור. אוקיי, בכל מקרה, מגיעים עכשיו לתגובה, יש פה עצירה, כלומר, אתם רואים פה שיש פה את הסמך הזאת, זה סימן שיש פה איזה פסקה, כאילו איזה הפרדה, זה שתיקה שחזל מוסיפים פה. והרבה מציעים שבעצם לקרוא את זה כסוג של, היא לא עונה לו, אוקיי? הוא אומר, לכי, לכי, נגיע הזמן, היא לא עונה לו, ואז מה הוא אומר לה? למה מתחבט? טוב, אז את לא באה, אז לפחות תראי לי משהו, בוא תצאי קצת, תחשפי משהו. יונתי בחגבי הספלה, תראי לי משהו, כאילו קצת אולי תציצי אליי, שפחות תראה אותך או ישמע אותך, כן? כי כל אחד הרגע מלך נביא, אני לפחות רוצה קצת לראות אותך, להרגיש אותך, גם אם לא ניפגש לגמרי. כן? אגב, מי שלא ניכנס לדיון עכשיו, אבל מכאן למדו חזל את, את הרעיון של כל באישה ערווה, כן? ואם שנייה נפריד את זה שנייה בנושא ההלכתי, שבמורה מחלוקת, בצדק, לא נקרא את זה כרגע, יש פה אמירה יפה, אני חושב שחזד, שאומרת, יש משהו בקול שהוא יכול להיות ליצור, הרבה מאוד אינטימיות ויופי, הוא ממש מחכה לקול שלה, הקול יכול להיות דבר נפלא ונהדר, שהוא מעורר אהבה, מעורר אינטימיות, כן. ופה אנחנו מגיעים עכשיו לדרמה ולמתח הגדול של פרק ב', מה היא אומרת? יחזו לנו שואלים, שואלים, קטנים, מחבלים, קרמים, וחרמנו סמדר. תודי לי ואני לא הרואה בשושנים. עד שיפוח היום ונסו הצללים, דמי לך דודי לצבי או לאופר האלים על הרי וטר. אז אם בשיר הראשון הוא חיזר אחריה, היא חיזרה אחריו, והוא התחמק ואמר לה תמשיך לחפש וכו' וכו', פה אחרי שהוא יוצא בכזאת קריאת אהבה אליה, היא מה היא אומרת? אתר אומר שהכרם סמדר, וזה סימן לאביב, שהכל טוב, ואני אומר, הכרם סמדר זה מצב הרי שהוא עוד לא בשט, נכון? זה עוד לא הפירות, הפירות יהיו באזור ט"ו באב, כלומר בקיץ. אנחנו עכשיו באוויר, הכרמים עוד סמדר, עוד בשלב שהוא טרום הבשלה, ואני חייבת לשמור על הכרם, הכרם, יש פה שואלים שמחבלים בכרם, כן. ואם אני פתאום אנטוש את הכרם ואלך אליך, אז אני אזניח את הכרם.
היא אומרת לו, אבל אני דודי לי ואני לא הרבה שושנים, כלומר, אני ממש מאוהבת בך, כן? אבל עד שיפוח היום ונעשו הצללים, כלומר, עד שיעיר היום ונעשו הצללים, כלומר, כבר לא יהיה חושך, כלומר, אנחנו נוכל להיפגש, תחזור, סדמה לך דודי לצבי או לאופר העלים, על הרבה תמשיך להסתובב ולחזר ולברוח, אבל אנחנו עדיין לא יכולים להיפגש, כי אני עדיין לא יכולה לנטוש את הקרם שאני שומרת עליו. הברכה אחרי זה נקרא מה שכתבת באנגלית, זה נראה יפה מאוד. אז רגע, זה הפשט, אבל מה הדרש של, של העניין הזה? אוקיי. אז אני חושב שפה יש בעצם את אותו שאלה הגדולה של האם מדובר בתירוצים או באמת, נכון? האם השואלים האלה הם תירוץ? או שבאמת יש עיכובים לאהבה. אוקיי? בוא נדמה את זה באמת, אני הרבה פעמים מארגן כל מיני אירועים של לימוד ושל משמעות ורדה, פתאום תמיד אנשים שישרו אגב, פתאום, מה לעשות? עכשיו הבת שלי חולה, מה לעשות עכשיו? יש לי פתאום איזה עומס בעבודה, כן? מכירים את זה? האם זה תירוץ או לא תירוץ? שוב פעם, לאלוהים הפתחונים, כלומר, הלב יודע אם להקה או להכלכלות, וגם פה זה לא פתור, כלומר, לא ברור האם השואלים האלה הם באמת תירוץ, או שמדובר באמת בבעיה מהותית. המדרש יותר נתן לכיוון של בעיה מהותית, כלומר, הוא דיבר פה על עמלק שמזנבים בהם, כל מיני אויבים ומלחמות, כן, שאנחנו רוצים להגיע כבר לאהבה ולשלום, אבל בעיית בדרך יש פה הרבה מאוד דברים שדורשים תשומת לב, אנחנו לא יכולים פתאום לנטוש את העיסוק בקרבות ובדאגה ובשמירה, וללכת אל האהבה, כי בינתיים הכרם שלנו יארס, כלומר אנחנו לא יכולים, אנחנו חייבים להתעסק גם בדברים היומיומיים והכואבים האלה, כן? אולי אם תרצו, זה גם המחלוקת הגדולה בין אחד העם לבין הציונות המעשית והרצל, כן? היה כל מיני, בתקופת הציונות, אנשים שדיברו על איזשהו, יאללה, בוא נחתור לאידיאל של התרבות היהודית ולרוח, ציונות רוחנית וכולי וכולי. אמרו להם, תשמעו, כאילו, אנחנו חייבים, יש פה מלחמה על הארץ, יש פה לחפור באדמה וכולי וכולי, בסדר. אולי אנחנו קצת מאבדים את הרוח הגדולה תוך כדי, אבל אנחנו צריכים להתמודד פה עם הקשיים של הארץ, כן? ועם המשימות הקטנות האלה של היום-יום. מי צדק? אני חושב שבמעשה, צדקה הציונות המעשית והציונות המדינית, אבל עדיין יש מקום לציונות הרוחנית שאומרים, כאילו, אבל לא לשכוח, כן? לא לשכוח מהאידיאל, לא לשכוח מה אנחנו שואפים אליו, כי הרבה פעמים מרוב עיסוק בשואלים, השואלים הקטנים, אנחנו כבר שוכחים באמת את האידיאל ולאן אנחנו שואפים. כן? הערות ושאלות על פרק ב'. אני לא הבנתי את מה זה הנמשל לשואלים, מה זה השואלים. אנחנו בדרכנו פה, אנחנו פחות נתעסק במדרש, יהיו כאילו את כל הווריאציות, על מה הנמשל ההיסטורי של המדרש. אני אומר, הנמשל הוא עיכובים, עיכובים באהבה, שבעצם היא אומרת, אני לא יכולה לרוץ אליך ולממש את האהבה האוטופית שלנו, האינטימית שלנו, כי אני צריכה להתעסק עם מלחמות, עם בניין הארץ, עם זה שהפירות לא בשלים וכולי וכולי, כן? אז אני שומרת אותך בליבי וכולי וכולי, אבל אני חייבת להתעסק גם עם הטרדות היום-יום, כן? עם זה ששואלים שמחבלים בקרב, אני חייבת לשמור על הקרב, כן? שוב, בנמשל, עם ישראל צריך להתעסק עם הרבה מאוד מלחמות וצרות וכלכלה וכולי וכולי, עם כל החלום הגדול על האהבה, צריך גם עיסוק בתרדות היומיום, כן? אם אתה רוצה... אפשר להגיד שזה הולך על, נגיד, על השבתאות, על כל אלה שרצו להביא את המשיח טרם זמנו, את כל ה... זהו, זה דיברנו קודם. ברעיון הכללי של העיתוי הנכון, המדרש הידוע ביותר שהוא הולך על הרצף ההיסטורית, מדבר פה על עמלק. אוקיי, על עמלק או כל מיני עמים שהציקו לעם ישראל, במדבר, אוקיי? אבל זה פחות משנה, נראה לי, הספציפית המשל, כמו הנמשל שיותר למדרש, כמו להבין את העיקרון. העיקרון הוא שיש פה איזשהו תרדות ועיסוק בדברים שהוא מפריע לאהבה, כן? ויש פה גם מימד של תירוץ קצת,
אנחנו נראה בהמשך, כי שיש לה כנראה גם איזה פחד פנימי מהמפגש. אבל יש פה גם משהו אמיתי, כלומר באמת, אנחנו בחיים שלנו עסוקים הרבה מאוד בדברים שמונעים איתנו את, את היכולת להגיע לאהבה ולהיות זמינים לאהבה. עוד שאלות, הערות? כן, כן, לי יש משהו שקצת מטריד אותי. נשבעים בדרך כלל בשם. כל הטוב? שומעים אותי? כן, זה בשיר השירים, הוא מסביר, אז הוא אומר, זה מקצף חמש. אה, שימו לב למיקרופונים, קשה, אני משתיק את כולם, מיכל, ואז תפתח מחדש, בסדר? מיכל, תפתח מחדש. מטריד אותי איזשהו זה, נשבעתי באילות השדה. נשבעים באלוהים, מה פתאום אילות השדה? קודם כל, לאילות או איילות, יש קונוטציה של אל, משהו. איילות, אל. מה קורה פה? אם יש איזה שהם אלוהויות שהם איילות, מה הולך פה? יפה מאוד. אני חושב שכבר נתת את התשובה, אוקיי? מי שירצה יכול להגיד, הנה, היא מדברת בשפת הטבע, כלומר, הדברים שחשובים לה, היא אומרת, כלומר, זה הפשט של השיר, כלומר, וואו, הילות והצבעים והילים, וואו, זה הדבר כל כך יפה, אני נשבעת בהם, ביופי על האדיר הזה, שכאילו, שהם יהיו עדיי, כן, וכולי וכולי. לא נשבעים חוץ מה ש... אומר, הילות וצבעות, זה כמו אלוהים, השם צבאות, אוקיי? יש פה ביטויים מהטבע שהם רומזים גם לשמות של אלוהים, אם תרצה ללכת בכיוון של הנמשל, כן? להכריע כך או אחרת, אז זה קשה, אבל אתה בעצם לדעתי כבר רמזת לתשובה על איך זה מסתדר עם הנמשל לפחות. אני חושב שבפשט הכוונה שפשוט, היא אומרת, הדברים הכל כך יפים האלה בטבע אני נשבעת בהם, כן? נשבעת בשמיים, נשבעת בשמש, אני נשבעת בחיות הכי יפות שאני מכירה בטבע. אני לדעתי יש לחפש את הפתרון בלחפש אלוהויות שדומות לאיילות במרחב הקדום של התקופה ההיא, ואז יהיה לנו הרבה יותר ברור כל העניין של השבועה הזאת. כן, אבל יכול להיות, אני לא שולל את זה, אבל אני אומר שיש, בהחלט יכולה להיות שבועה בהמון דברים, לא דווקא בדברים אלוהים, אוקיי? זה לא, אנחנו מוצאים את זה, כלומר, שיש חיי נפשך, כמו נשבעים בחיים של אנשים, נשבעים בכל מיני דברים, כן? העבודה, נשבעים בעבודת המקדש, נשבעים, קיצור, זה לא דווקא נשבעים בשם של אל, כן? זה לא מתחייב. אני אומר בפשט, קודם כל. נמשיך הלאה. פרק ג' על משכבי בלילות ביקשתי את שאהבה נפשי, ביקשתי ולא מצאתי. עקוב ענה והסובבה בעיר, בשווקים וברחובות. הבקשה את שאהבה נפשי, ביקשתי ולא מצאתי. מצאוני השומרים הסובבים בעיר את שאהבה נפשי ראיתם. כמעט שעברתי מהם עד שמצאתי את שאהבה נפשי. אחזתי ולא ארפנו, עד שהביתי בבית אמי ולחדר אורתי. השבעתי אתכם, בנות ירושלים, בצבאות או בעילות השדה, אם תאירו ותעוררו את האהבה, עד שתכנס. אני לפני נגע באוטו שלי, ויש לי ריח ממש לא טוב. רגע, רגע, תעשו מיוט. אנחנו נעריך יותר בקטע הזה כשנשווה אותו לקטע אחר כך, ששם השומרים מקים אותה אחרי הכל דודי דופק. נגיד לך בקצרה שלפי הרבה מאוד פרשנים יש פה מחלוקת האם מדובר בחלום שלה או במשהו ממשי, כן? לפי הרבה מאוד פרשנים יש פה חלום, כן? המשכבי בלילות, ביקשתי את שאהבה נפשי, עקום ענה וסובב בעיר, כלומר זה מין משאלה כזאת, הרבה פעמים לשון עקומה אליך, כן? זה משאלות של משאלה כזאת, אני בחלום שלי אני מסתובבת ומחפשת אותו ומביאה אותו עד אליי, אל המקום שלי, כן? ושם אנחנו מתייחדים. מתייחדים פחות משנה אם זה כרגע, אם זה חלום, או אם זה, או אם מדובר במשהו ממשי. יש פה איזשהו משהו או בדמיון שלה, או בממשות,
שיש פה איזה חיבור, יש פה איזה חיבור, אבל הוא חיבור שכנראה הוא זמני, כן? או, אם זה בדמיון של אבי זה ממשי, היא לוקחת אותו אל המקום שנוח לה, שטבעי לה, בבית שלה, כן? אל בית האמא, אל החדר הורתה, כלומר, מהארמון, מהמקום השומרים והעלמות וכל הדברים המפריעים, וואי, אני רוצה אותך רגע אצלי ככה בבית, במקום החם והאינטימי והמוכר, כן? ואולי הוא אפילו מגיע, יכול להיות שאפשר לפרש את זה לא כחלום, אלא כממשי, שאולי יש להם איזה רגע כזה, שאם הוא מגיע אליה ופוגש אותה במקום שלה, אבל מהפסוק האחרון שעדיין נשאר, אם תאירו ואם תאירו את האהבה שתכפת, אפשר להבין שזה עדיין לא מגיע לידי מימוש מלא. אם זה חלום ואם זה מציאות, זה עדיין לא המימוש המלא. עכשיו אתם מתחיל שיר חדש, הפרקים פה יכולים לבלבל. מי זאת עולה מן המדבר כתמרות אשן, מקוטרת מור ולבונה מכל אבקת רוחל. הנה מיטתו של שלמה, 60 גיבורים סביב להם, גיבורי ישראל. כולם אחוזי חרם מלובדי מלחמה, איש חרבו על ירחו מפחד בלילות. הפריון עשה לו המלך שלמה מעצי הלבנון, עמודיו עשה חסף, רפידתו זהב, מרכבו ארגמן, תוכו רצוף אהבה מבנות ירושלים. צנה וראינה בנות ציון במלך שלמה באתרה, שיתרה לו אמו ביום חתונתו וביום שמחת ליבו. טוב, אז אתם עכשיו כבר, אחרי קצת שלמנו, אתם אומרים להיות מקור מיומנים ולהבין מה המתח ומה הסיפור של הקטע הזה. מישהו שם לב? לי יש איזושהי הערה בקשר לנושא הזה. אני רוצה עכשיו שיהיה, מיכל, אני רוצה קודם שנבין את הנושא הכללי של הקטע הזה. אחרי זה עוד פרטים אנחנו... כן, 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 הנושא הכללי. אם אתה רואה בפסוק א', אקום ענה והסובב בעיר, וזה בלילה. היא בחורה אמיצה, היא מסובבת בשווקים בלילה, בחוץ. ואותו שלמה מפחד לישון בלילה, 60 גיבורים עם חרבות שומרים עליו, והוא מפחד. אז יש פה ניגוד בין האומץ שלה לפחדנות שלו. יפה מאוד, בהחלט יכול להיות, אוקיי? זה לא מה שחשבתי, אבל באמת יכול להיות שאפשר להגיד בעצם, זה קשור לעולם שלה, כלומר, אני מכיר, יש לי כמה ידידות שהיו בפנימיה בשדה בוקר. פנימיה בשדה בוקר, אתה רואה אותם אחרי זה, הבנות שהיו בפנימיה בשדה בוקר, הולכות לטיולים בכל העולם, נוצות ככה לוקחות תרמיל, הולכות פתאום לטיול בטבע באמצע הלילה, כן, הבנות העירוניות, כאילו מפחדות, תתרבים, ואלה שככה מגיעות מעולם הטבע, וכאילו ילדות טבע כאלה, הם, אין להם חרדות, ישר קופצות, ככה הולכות אל הטבע עם התרמיל, יש לי אחת שעכשיו קבוצה שלומדתי ברמת גן, שהלכה לגור שנה עם הבורג'יני באוסטרליה, המבוגרת של שדה בוקר, והוא, אתה יודע, מלא תככי הארמון, אנשים שרוצים להרוג אותו בשינה, כן, זה, צריכים לשמור עליו, כן, והוא כאילו הרבה יותר צריך להיות זהיר ועם הגנות, כן. כן, אבל בואו נדבר שנייה רק על הקטע מפסוק וב. לפי מה שמשתמע פה, שיש פה סצנת חתונה, אוקיי? היא עולה מן המדבר, היא כאילו כמו שמלווים קלה, כלומר, היא עולה מן המדבר, והיא, מרוב ריחות, זה נראה כמו הבואה של האנימציות, כן, שרואים פתאום כזה אשן, מרוב ה... כאילו, מלאו אותה בפודרה של פסמים, אז כאילו, הכל כבר יוצא כמו אשן, כאילו, ספק אם זה נחמד או שזה קצת מפחיד הסצנה הזאת, כן, מרוב שיש לה פסמים, וזה נראה כמו כתורת, כן, עולה מן האשן של הריחות. אבל הריחות שלה הן בעצם הריחות שמגיעים מהטבע, המור והלבונה, כן, אבקות רוחל, זה דברים שמגיעים מעולם הטבע, כן, מעולם של עין גדי, של השדה, של הטבע. והנה הוא מגיע לקראתה, ואני חושב שצריך לפרש פה לא מיטתו בלילה, אלא מיטה שסוחבים את החתן, את המלך, בדרך לחופה. כלומר, כמו שהפריון זה בעצם כמו שאנחנו רואים בסרטים, כאילו, את הריקשות האלה, כן? את כל העבדים סוחבים, והמלך יושב למעלה על מיטה, כן? היא בעצם הפריון שלו, המקושטת, כאיזשהו מסע לחתונה. אבל
כמו בפרק א', ששם זה היה בשפת הדימויים, פה זה קורה באופן ממשי, וכנראה שאנחנו יכולים לדמיין את החוויה שלה, כשהיא באה עם הטבעיות שלה והפשטות שלה, ופתאום היא נתקלת בדבר המפחיד והעצום והרב-ממדים הזה, 60 גיבורים מסביב לו, כולם שומרים עליו, כן? איך היא בכלל תגיע אליו בדבר הזה? זה חתונה, כאילו, אני רוצה אותך, ואתה כולך מוקף בכל השומרים וזה, ואולי הדבר הכי עצום, הכי קשה, כן? מה זה תוכור עצוב אהבה בבנות ירושלים? אז קודם כל, אם אנחנו שנייה נהיה יותר עדינים, אפשר להגיד שיש הרבה שאוהבות ורוצות אותו, וזה כבר מכניס מתח. ואם אנחנו מכירים את הסיפור של שלמה, ואם שלמה פה המשל, לא מדובר פה רק על אהבה אפלטונית, כן? מדובר פה על אהבה ממשית, יש לו מלא מלא בחורות, כן? איך אני עכשיו אגיע לאיזשהו אינטימיות? אמנם, אנחנו נראה שאי הבחירה שלו, ולנו יש אהבה מיוחדת וכו' וכו', אבל עדיין, אני רוצה להיות לך רגע לבד, יש פה מלא בחורות מסביב, יש פה איזה אלף בחורות, כן? איך אני בכלל מתחילה להתעסק עם הדבר הזה, כן? אנחנו נמשיך בנקודה הזאת שבוע הבא, אנחנו גדלנו לשמונה, אז אנחנו נעצור פה. אבל אולי רק לסיים, למשל, בסוף השיר השירים, שהוא סוג של לקט בשיר סוף, שימו לב. כרם היה לשלמה בבעל המון, נתן את הכרם לנוטרים, איש יביא בפריו אלף כסף. כרמי שלי לפניי, האלף לך שלמה, ונתן לנוטרים את פריו. זה סוג של חידה, אוקיי, זה משל חידה. הדבר הזה, אני חושב שמה שאפשר להבחין בו בפשט זה בעצם שאומרים שלמה יש לו המון, יש לו כרם רחוק ממנו, לא רק בבית שלו, יש לו כרם רחוק שם איפשהו בבעל המון, שזה המון, כן? ויש שם אלפים ויש שם כסף כסף וכל מיני כאלה, והיא אומרת כרמי שהיא לפניי, כן לא. אבל אני מבין את הקטע הזה, יש לך איזה קרם שם רחוק ממך, ויש שם שומרים ואלפים, אולי רמז לאלף נשים, כן? הוא אומר, האלף, כל האלפים והכספים, זה לשלמה. אני לא צריכה יותר, יש לי את הקרם שהיא לפניי, כן? אני רוצה את הפשטות, את הטבעיות, כן? כל העודף הזה, ההמון הזה, האלף הזה, הוא כבד עליי, כן? אני שואל אתכם עם שאלה לבית, אוקיי? שאנחנו נתעסק בשבוע הבא, אז למה לא? Okay. למה בעצם שהוא לא יענה לה ויגיד, יאללה, יש לה חתיכת קייס, זאת אומרת, יאללה, תעזוב את כל האלף נשים, תעזוב את הפאר ואת הארמון ואת כל הזה, ולך לאהבה האמיתית, לך לאהבה שלך, כן? לך תחיה איתה במדבר, או תהפוך את כל הארמון שלך לסוג של מדבר, כאילו לקטת... בן גוריון בשדה בוקר, כאילו, מה הוא רוצה ממנה, או איזה תהליך היא צריכה לעבור, למה יש בכלל אידיאל שהיא תהפוך להיות מלכה ותיכנס לבית המלך, ולמה היא צריכה בכלל להתמודד עם כל המסביב הזה, כן? אז זה נשאיר את זה כחידה, ונדבר על זה עוד שבוע הבא.